אנחנו היום נעשה לכם אנחנו נראה לכם איך להתאפר לדייט עם בן. אוקיי, זאת אני לי וזאת חברתי הטובה שחר. מצטערות אם אנחנו לא נצליח לפתוח דברים, כי היום עשינו חצי בנייה, הדבקה אמריקאית. אוקיי, אז דבר ראשון, הגבות שלי לא נראות טוב היום, אז אני חייבת לשים. היום, תקשיבו, אני הולכת לתבוע את הקוסמטיקאית הזאת. היום אני הייתי אצל הקוסמטיקאית הזאת, והיא לא עשתה לי את העבודה כמו שצריך. אבל אתם יודעים, אפשר גם להעלות את הגבות. רגע. דקה. ככה. זה גבות יפות מאוד. רגע. נמלא אותם. כן, ממלאים אותם ממש יפה. אפשר גם לעשות אחד עיגול כזה. זה קצת, אתם יודעים, מה שמעורר את ההשראה שלנו היום זה הארוני. הוא מקור ההשראה שלנו. אז אתם רואים, אני רציתי היום לעצב אחד כזה ואחד כזה, כי הבנים הם אוהבים חתול וכלב. כלב, איזה חתול. תקשיבו, הבנים הכי אוהבים את זה, הם פשוט יבואו אלינו ככה, אוי, אני אוהב אותך. ותקשיבו, בנות, לא להתקמצן. להגזים. אבל זה נראה אמיתי כזה, כאילו, אתן מתחילות להרגיש כזה. יותר נינוחות. אוקיי, זהו, מה, הבנו, גבות מהממות. רגע, שכחתי. נוסיף קצת כל מיני צבעים. כן, צריך גם לערבב צבעים, אני לא ערבבתי. אני ערבבתי. איזה גבות מדהימות יש לי, אומייגאד. רגע, פה שכחתי קצת. יואו, איזה יפות אנחנו. פשוט פנטסטיקה. אני רוצה לעשות פשוט רק קו. אחד קטן. אני עושה ככה. פשוט מדהים, אני נראית כמו איזה חתולה. אוקיי, זה הגבות, השיחה. אני שמה... נפל לי האודם. תביא לי אותו קצת. אני שמה היום אודם. אבל מה? צריך להגזים באודם, בנות. לא להתקמצן באודם, ממש לא. לא להתקמצן. בנים אוהבים את זה. ככה יהיה להם יותר נינוח. לנשק אותנו. אנחנו מעוררות לכם השראה. נכון? איך בא לכם פשוט לעצור את הסרטון וללכת עכשיו. ואיזה יפה אני. לא רוצה. איזה יפה אני. את מדהימה, את מהממת. זה אחד. טוב, די, לא הגזמנו. ועל זה... נכון, את צודקת, אנחנו לא הגזמנו, אנחנו עשינו יותר מדי קצת. בואו נשים צלליות. צלליות יפות מאוד. יולי, חפרת לי באדמה של הכחול. ועם אמא שלו, נכנסת. ניקח קצת ירוק לאווירה. אני עשיתי בוטוקס, ראיתם? ורק שתדעו שאנחנו בכלל לא מחכות את שום אלה שמעלות ליוטיוב כל מיני סרטונים כאלה. ממש לא, זה מקור השראה פרטי. תראו איזה יפה אני, איזה צלליות, אני גיוונתי. אני לא עושה כמו כולם ורוד, ואני בכלל לא מגוונת. אני גיוונתי, תראו, פה יש לי כחול. אני אוהבת את המשקפיים שלי, כי בנים מאוד אוהבים משקפיים, אבל אני לא רוצה ללכת עם המשקפיים שלי, אני עושה לי משקפיים. לא, צריך צבע יותר אקזוטי. הוא חתול לא רגיל. איזה גבות מהממות יש לך. אין, את פשוט מדהימה. תזכרו את הפרצופים שלנו, כי עוד מעט נעשה לכם גם איפור מעושן. אני מתחילה, ואחר כך... אני שמה קצת צללית בצבע כחול. רגע, שכחנו משהו הכי חשוב.
שוב, אוי ואבוי. אומייגאד, את לא מבינה. נכון, אנחנו מלכות. נעשה קצת צורות כאלה. נכון, אנחנו מלכות. ברור. שכחנו לעשות לנו כתר. כתר, רגע. דקה. נמלא אותו גם, שיראו שיש. לא! אני לא רוצה לראות בנות שלא מגזימות, חייבים להגזים. אם אני רואה מישהי אומרת לי, יו, זה סרטון מאלף יצא לכם, ולא הגזימה באיפור, אנחנו נעשות עליה אונלייק, תלודה. צריך קצת להבעיר את אור הפנים, שלא יהיה יותר מדי כחול. אני כבר באה. אני לוקחת... אני לוקחת צללית כמו כזאת. ההצהרות שלי. ופשוט שמה על זה עושה סלע. אחרי הכל, זה טעם הגאל, לוקחים קצת קרם פנים ומורחים על אור הפנים. כי אם שמים את זה, זה מקבע את האיפור. אתם רואים שזה מקבע. אוקיי, נתראה בסרטון הבא. בטוח הוא ירצה אותי. תראי, נשארו לי